אז מה קורה חברים? כאן, היי דייקר בעוד סרטון חזה לנודס, וואו! והיום אני הייתי מקודם בהופעה של טל מוסרי וזה, עשיתי איתו גם סלפי וזהו פשוט פגשתי אותו על הבמה, הצטלמתי איתו, אמרתי גם היה שם מישהו שהביא לי את זה, לא טל מוסרי אבל מישהו שעשיתי איתו סלפי. טוב, נתראה בבלוג הבא, ביי.